זה לגמרי רציני, ובהחלט אסון היום. גם זמן נקבע, שנה ויום, משמע איתי, מי שתרצי, שעוד מחר את תאנסי... שמעשיתי רשלני ולא נהגתי כראוי. אז לעיקר ניגש מיד.
לפני שנה ויום אחד נתת לי את מילתך. עכשיו עליי לשאול אותך אם משמעות ההבטחה ברורה לך. ברורה מאוד, ותעמוד במילתך. לב כבד, אך אעמוד. אם כך אכרז בראש חוצות שעוד היום לפני חצות, לפני כהן מוסמך קדים, איתך נורית ואנוכי, לבוא בברית הנישואין. כמה אמון? זה הכרחי, ועוד הערב, בלי דיחוי. הביט עם המלך, רק ראוי שהחופה והסעודה יתוכננו בנוב קפידה. אין צורך בתכנון מזהיר, ראי לקיים חופה צנועה, אך כן חשוב. אני מזכיר שלא נחמיץ את השעה, לפני חצות. לדעות! עוד בואי, עוד משש שעות. חילול השם ובזיון!